المؤسسات الشعبية الفلسطينية المختلفة سواء في الداخل أو الخارج، وساعدت في الكشف مظاهر البيروقراطية في بعض هذه الأجهزة. العنف اللي حصل بالفترات الأخيرة يعني أنا لا أعتقد سياسة منهجية من الطرفين، إنما جاءت في معظمها في من خلال سياسة ردود الأفعال. ومنلاحظ أن العنف الفلسطيني بيزداد في حالات بالشعور بالإحباط، وفي حالات من الشعور بالظلم الشديد ناتج عن سياسة إسرائيلية. وأيضا كمان الإسرائيليين دخلوا في كمان هم أيضا بيساهموا في نفس الحلقة في حلقة العنف عندما يردوا على أي تحرك أو أي عنف فلسطيني بعنف أكثر شدة، مما يخلق حلقة متواصلة من العنف الداخلي اللي بتولد من دوافع ذاتية آلية داخلية. وأعتقد أنه هذا في الانتفاضة مش شيء أصيل في جوا الانتفاضة، إنما هو ناتج عن سياسة ردود الأفعال من قبل الطرفين. سؤال أخير دكتور أزمي، هل تستمر الانتفاضة في رأيك؟ بتوقف على مفهوم لكلمة الانتفاضة. إذا اعتبرنا أن الانتفاضة هو شكل من أشكال المقاومة للاحتلال، فأعتقد أنها ستستمر كمقاومة للاحتلال. إذا نظرنا إلها إلى شكل جامد لنوع محدد من المقاومة، فلا أعتقد أنها ستستمر بنفس الشكل، لأن هذا الشكل سيتغير ويأخذ أشكالا أخرى. ولا أعتقد أنها ستستمر المقاومة بنفس الشكل ونفس الأدوات لفترات طويلة أكثر. شايك ארז, שיחות בין ישראל לבין הפלסטינים, כפי שהן מתקיימות גם הערב, גם קודם לכן בוושינגטון, יכלו להתקיים לפני האינטיפאדה, כלומר לפני התשעה בדצמבר 1987, או שזהו מבחינתם של הפלסטינים ניצחון? האינטיפאדה גרמה לשיחות האלה, כפו עלינו למעשה את המפגש הזה. אני לא מקבל את ניסוח השאלה, אבל אני רוצה להשיב עליה. כנראה שעד דצמבר 87 לא יכלו שני עמים להגיע לישיבה משותפת לדיון. אבל אני לא חושב שכפו עלינו, אני חושב שזה... האינטיפאדה כפתה עלינו. אני לא חושב שהאינטיפאדה כפתה עלינו, יכול להיות שגם אפשרה להם להגיע לשיחות. כי אנחנו נכנסנו לשיחות על הסכמי קמפ דיוויד, שאותם הצענו לפלסטינאים כבר בסוף שנות ה-70, והם סירבו ונאבקו נגד התהליך שעמד והוצע על ידי ישראל, האמריקאים והמצרים. הם סירבו לו בכל תוקף. היום הם מקבלים את זה. היום הם מקבלים את זה מבחינתם עמדה של כוח. עמדה של כוח, ויש מבחינתם את הסבירות ואת הלגיטימיות להיכנס לשיחות. אנחנו הגענו לשיחות, גם אף אחד לא משך אותנו באוזן. שר הביטחון דאז מרבין, במאי 89, המליץ ללכת לדרך מדינית, וראש הממשלה דאז שמיר קיבל את זה, והגישו הצעה לתהליך מדיני של קמפ דיוויד משופר, ולמעשה אנחנו נמצאים בתהליך הזה. התהליך הזה נכנס לקשיים ועומד לקשיים, ופה ציינו הדוברים את המנהיגות של אש"ף, זה גם המוקש והקוץ של השיחות האלה. תודה לך שייקה ארז. אנחנו לפני סיום במשדר הזה. לאחר מלחמת ששת הימים הייתה התקווה כי זו אולי המלחמה האחרונה אשר לאחריה ייכון שלום, אבל מאז עברו יותר מ-25 שנים, ודומה שהסכם שלום אפשרי עם הרחוקים, עם מצרים למשל, אבל קשה יותר עם הקרובים להגיע להסדר. על קו התפר של הקרובים לנו ובירושלים וסיכויי הדור הבא להגיע להבנה, בחוותה כתבתה של שירית הרפז. השלט הזה נועד למנוע טעויות. פני שמאלה עכשיו לצמרת הבירה. ישר זה איסאוויה, ואיסאוויה כפר ערבי. שמאלה צמרת הבירה, שכונה ירושלמית על שיפולי הגבעה הצרפתית. יפה, בורגנית, דשנה. מהמרפסת של ניצה ויורם אבירם, איסאוויה שממול נראית כמו טפט מעוצב. משם יצאו הכרוזים הראשונים שקראו להתקוממות. בשנה הראשונה
של האינתיפאדה גילו כאן בית דפוס שבו תפסו הכרוזים של אש"ף. אנחנו התעוררנו בבוקר למשמע רעש אז, צצנו מהחלון וראינו מסעיות צבאיות עם מנופים שבאים להוציא מכאן את מכונות הדפוס. אבל למען האמת אנחנו השקפנו כאילו על סרט ולא הרגשנו שבעצם זה נמצא 300-400 מטר מחלון הבית שלנו. אז הנה אירוע שלכאורה הוא חריג, ואם תשאלי אדם אחר שלא גר כאן בשכונה הוא יהיה נדהם מהקרבה שלנו למקום שלכאורה יש בו אנשי אש"ף. איך לפי דעתך הם מרגישים כשהם באים ורואים בית יפה כמו שלכם? הם לא נכנסים אלינו לבתים, אז הם לא רואים את הפאר במרכאות שיש לנו בתוך הבית לעומת הבית שלהם. בשביל המפריד בין צמרת הבירה לעיסאוויה כבר לא עוברים בגלל האינתיפאדה מלבד ג'יפים של משמר הגבול. בדצמבר 87, בימים שבהם ממש נולדה האינתיפאדה, אבל אז עוד לא ידענו שככה קוראים לה, חצינו את השביל לעיסאוויה לצורך כתבה לעיתון. סברין הייתה אז תינוקת בת שנה וחצי ושפטה את ליבנו. מישהו תרגם אז את השם סברין לסובלים בסובלנות, וזה היה תמצית הסיפור. עכשיו, 5 שנים אחרי, מצוידים באותן תמונות, הלכנו לחפש את סברין. מצאנו ילדה בת 6 ומשהו, שהולכת כבר לבית הספר, ושמחה למפגש עם התמונות של עצמה. מי מעדל בנת סברין? אדה אינתי? אבל אדש אדה? בתחובת רוחי עינד אל-יהוד פוק. ליש? בחוף. מן איש בתחפי? اليهود ليش بتخافي من اليهود انت؟ جاهله ليش بتخافي منهم؟ بتعشوا تخونا بيسووا ايش اليهود لما بيجوا على هون؟ شو بيسووا؟ باخذوا الاولاد اللي بكس كلها بنروح بالدم نفديك يا شهيد اها وانت بتشوفي هذا الحكي؟ بلاد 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 شو بيساوي الجيش؟ شو بيساوي المسج الواحد الزيلي؟ بضربوه بقتلوه كتير بضربوه ولا شوية يعني؟ ضربوه كاف؟ ضربوه كتير לא הרבה השתנה בכפר ב5 השנים. מי מאנשי הכפר שעדיין מתפרנס מיבול האדמה, מוסק את הזיתים כמדי שנה. ירד, סיר עמר. נוסף מסגד אחד חדש שעדיין לא קיבל רישיון, והרבה כתובות נוספו על המסגד הישן. הביוב עדיין זורם חופשי ברחובות, למרות הפרויקט הגדול שאוטוטו יוצא לדרך. ביוב ואבק הם עיסאוויה בשבילי. ולילדי עיסאוויה, צמרת הבירה היא פחי זבל של עשירים. שכנות בקווים מקבילים. What do you feel towards this neighborhood? They live in their own country. They say it's their own, I would say it's mine too. And the building I would see there. I see the difference between the houses we live in and the houses they do live in. Different lifestyle, different in even the services is different from what we get with what they get. You're jealous? No. For me, from personal point of view, material things doesn't interest me. The way life I would like to live, simple, more freedom, to feel secure, that's interest me more than material things. הוא אומר שהאינתיפאדה נתנה להם תקווה. עכשיו הם מקווים שכמו שהטורקים היו פה והלכו, הבריטים היו והלכו, גם אנחנו נהיה בקרוב היסטוריה. בלילה, מתחת לחלונות של צמרת, לא המוכתר מנהל את העניינים בכפר. שמה? ועולי הפנים והפתח והצעירים. לזקנים אין שמה מה לדבר בכלל. אם אני צריך, אני רק אבוא לשם כשאני מזוין,
בלי כלי נשק או בלי איזה תגבורת מסוימת, אני בשום פנים ואופן לא אכנס. זאת כאילו מדינה בתוך מדינה, עם משמר הגבול אני אכנס ואכנס בשמחה. הכבשים בוואדי לא יודעות שהן היום מלחכות את התפר. המלחמות לא מפריעות להן. עד לפני 5 שנים, המלחמות של המבוגרים לא הפריעו לילדים כמו גל וסברי לשחק ביחד. פעם הלכתי, ראיתי כבשים בסוף החוב. הלכתי, ראיתי מישהו מטפל בכבשים וזה. כל יום ראיתי את זה. בסוף הלכתי, ראיתי, התחלתי לדבר איתו. לא ידעתי ערבית. אז התחלנו לדבר איכשהו. ואז נהיינו חבר פשוט. ומה הייתם עושים ביחד? הייתי בא איתו לראות על הכבשים, הייתי בא אליו הביתה, או היה בא אליי. מתי נפסקה החברות הזאת? כשהתחילה האינתיפאדה. למה אמא ואבא לא הרשו לי ללכת לשם? למה חשבו שזה מסוכן וכל מיני דברים כאלה. כי שמענו הרבה פעמים יריות וזרקו אבנים עלינו וכל מיני דברים כאלה. זה הבית הכי קרוב אחרי המגע. גל הראה לנו את הבית של סברי ממול, ואנחנו הצענו ללוות אותו לשם. שם הוא גר ושם הוא מאחסן את הכבשים גם, ליד. הרבה פעמים שלחתי לכפר, אז הרביצו לי חברים שלו ודברים כאלה, או קיללו אותי ודברים כאלה. אז כל פעם הוא אמר להם, תפסיקו, ופעם אחת הרביצו להם, אז הוא זרק אפילו מישהו על הרצפה וזה. או היינו הולכים הרבה פעמים לחפש נחשים, יש לי רובי של נחשים, ואז הלכנו לחפש נחשים וכל מיני זמן כאלה. לא, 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 אבל הזמנים השתנו, ולאכזבתו של גל, אמא של סברי, שאת התבשילים שלה הוא זוכר באהבה, לא מקבלת אותו כמו פעם. עצוב משהו, הוא הולך איתנו חזרה, כשמתוך העדר צץ פתאום סברי, לא מתוכנן ולא מבוים. סברי, בוא רגע. בוא רגע, אתה מכיר אותו? כן. חברים טובים? כן, טובים. אז תשאר איתנו רגע. רוצה ללכת, יש לי עבודה, תחוף. גם סברי לא מה שהיה. 5 שנים של מלחמה, אמא שצועקת מרחוק לא להצטלם, ובעיקר החברים, השבאב, שעומדים בצד ולועגים לו על החבר היהודי. ובצומת בניסאוויה לצמרת המשלט האחרון לפני האינתיפאדה, תחנת הדלק והמזנון של עובד. זה התפר שיש בין ירושלים ל... סיפרתי להם גם על הדיוטי פרי שאנחנו מקימים כאן. הרי מחלקים את ירושלים, וכאן תהיה הדיוטי פרי לתחנת המכס כאן למטה. איזה מסעדה, בית קפה גזעי יש פה, גזעי, אמיתי. לא גזעני, לא גזעני. מה? כן, יופי, בסדר. מה את אומרת? על, נכון. ניסאוויה צומרת את הדירה. רגע, תראו לי את הבית שלי. ניסאוויה מתקרבת אליי, כל יום יותר ויותר. I don't hate anyone, but I'm not happy. את אוהבת אותם בתור שכנים? אוהבת אותם בתור שכנים. זאת השאלה. הם לא נתנו לי עדיין סיבה טובה לאהוב אותם בתור שכנים. רק 5 דקות בשביל וזה עולם אחר. המחסום הזה לא ברור מתי יוסר. זוהי כתבתה של שירית הרפז, ובינתיים קיבלנו תגובה של דובר מרץ בעניין האשמות שאמר הרב בני אילון כלפי חברי הכנסת של מרץ, אורון ודדי צוקר. הם אומרים שהאשמותיו של בני אילון הינן נבזיות ונועדו להכפיש אנשים אשר אי נוכחותם באולפן נוצלה, והם שוקלים תביעה משפטית. הרב בני אילון אמר שפרסום שמותיהם של 2 אנשים שהם משתפי פעולה או סייעו לישראל סיכנו את חייהם, והרב בני אילון אומר בתגובה שלו שהוא מוכן להתמודד עם העובדות שאמר בשידור. טוב, אולי זה יתברר. אני רוצה לסיים ב...
שאלה אחת, לסיים את המשדר הזה בשאלה אחת, זהבה, איך אנחנו יוצאים מן האינתיפאדה? מהו המסר לעתיד הקרוב מחמש השנים הללו? אני אופטימית, ואני חושבת שאנחנו הולכים לקראת תהליך שלום, ואי אפשר יהיה לעצור את זה. הרב בן יעלון. גם אני אופטימי. 200 אלף המתנחלים בצמרת הבירה, גילו, רמות, בית אל, חברון, פלוס 120, או לפי המספר שלכם, אלף, יחד זה למעלה מ-300 אלף, ועוד היד נטויה, ונצליח. זה כי אפשר לומר כמעט בנימה אופטימית זו. שייקה ארז, גם אתה אופטימי אחרי המלחמה השביעית שאנחנו נמצאים בעצם בעיצומה, לא אחריה? קשה לי להרזב אותך, אבל אני לא אופטימי. אני לא אופטימי כי אני, למרות התהליך המדיני, אני לא רואה את הפלסטינאים מקבלים את זכותנו לחיות בשלום פה במרחב. חוק הקשיבה שהם מניחים על השולחן הוא חוק שלא יהיה יכול להתקבל על ידי שום ממשלה ישראלית. החמאס, 40% מתושבי רצועת עזה ו-30% מתושבי יהודה ושומרון, לא יקבלו אותנו גם בעתיד כיהודים כאן במרחב, ולכן צר לי לסיים בנימה לא שמחה כמו שני עמיתי האחרים, אבל אני חושב שהמאבק יימשך, הוא יהיה בגלים כאלה ואחרים, למרות שהתהליך המדיני נמשך וצריך להמשיך אותו. אני מאוד מודה לכם, גבירתי ורבותיי, ואנחנו סיימנו את המשדר הזה 5 שנים לאינתיפאדה. ערב טוב לכם.